ברשות כל הקהל הקדוש, אשר ייתן לכולנו ברכה ושמחה והצלחה, עשייתא דשמיא גדולה, ברשות בעל הבית היקר, רבי רמי הצדיק, הקדוש ברוך הוא ישמור אותו, ויברך אותו וירומם אותו, בכל אשר לפני ישכיל ויצליח, בזכות אבות הקדושים, רבי חיים פינטו ורבי יעקב אבוחצירא הסבות, יגנו בעדו, שיהיה לו הצלחה וברכה וישועה בכל מעשה ידיו. חשבנו לבאר ולומר יסוד גדול. ידוע שהתורה הקדושה, יש לנו עניין של שמירת שבת. בפרשת השבוע שנקרא, נראה כל העניין של שמירת שבת. בני ישראל היה להם 3 פעמים ציווי לשמור את השבת. פעם ראשונה בארץ מצרים, מתי שפרעה אהב את משה, ומשה היה כמו בן שלו, ומשה רבנו הלך לפרעה ואמר לו, מי שיש לו עבד, האם הוא רוצה שהוא יחיה או ימות, יהיה חזק או חלש? אמר לו פרעה, ודאי שהאדם ירצה שהעבד שלו יהיה חזק. אז אמר משה רבנו לפרעה, בני ישראל עובדים 7 ימים בשבוע, הם ימותו, תיתן להם יום חופשי. אמר משה לפרעה, תיתן להם יום אחד של חופש. פרעה אמר למשה, איזה יום אתה רוצה של חופש? אמר משה, יום השבת. ואז בני ישראל התחילו ביום שבת לשמור את יום שבת. זה היה שמירת שבת ראשונה של בני ישראל בארץ מצרים. שבת שנייה שבני ישראל נצטוו לשמור אותה במראה. מתי שבני ישראל הגיעו למראה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותם שם לשמור שבת. אבל איך היה שם שמירת שבת? שמירת שבת במראה הייתה שמירת שבת משונה, לא כמו שמירת שבת שלנו היום. שמירת שבת של מראה הייתה, כל אחד עושה מה שנוח לו ויש לו תענוג של שבת. אדם שיש לו תענוג לשבת לטלטל, היה מותר לטלטל. אדם שהיה לו תענוג בשבת להדליק אור, לכבות אור, יכול להדליק ולכבות. זה היה שמירת שבת של מראה, תעשה כל מה שנוח לך, שיהיה לך עונג שבת ויהיה לך נוח בשבת. מה שנוח לך לעשות תעשה, שיהיה לך נוח וטוב בשבת. זה שמירת שבת של מראה. והיה פעם שלישית שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו על שמירת שבת, שזה עד היום השמירת שבת שלנו. זה שמירת שבת שהיה בלוחות הברית שהקדוש ברוך הוא ציווה לשמור את השבת. וכל מה שעשו בל"ט מלאכות של המשכן, 39 מלאכות שעשו במשכן, אלה 39 מלאכות שאסור לעשות בשבת. אלה נקראים אבות מלאכות שאסור לעשות בשבת. ואחרי כן יש תולדות. אבל ה-39 דברים שעשו במשכן, ברירה שהיו בוררים, תביעה שהיו טובים, כל ה-39 מלאכות שעשו במשכן הם אסורים בשבת, ומי שעובר על אחד מה-39 מלאכות חייב מיתה, זה נקרא מחלל שבת. מחלל שבת מות יומת, אסור לחלל שבת. כמו תביעה, בורר, להדליק אש בשבת, זה ה-39 מלאכות. אלה 3 פעמים שנצטווינו על השבת, ואלה ה-39 מלאכות שאסורים בשבת, ל"ט מלאכות שאסורים בשבת. רבי בנימין, תתרגמו זה. Ok. Alors, le Rav nous dit que Shabbat prochain, on va parler de Shabbat dans la paracha, et qu'il y a 3 fois dans la Torah où on parle de Shabbat. La première fois dans la Torah, on parle de Shabbat, c'est quand Moshe est parti voir Paro pour lui demander, il lui a dit voilà, c'est impossible. À ce moment-là, Moshe était encore comme un fils pour Paro. Il lui a dit c'est impossible de continuer à travailler, que les Avadim, les gens qui travaillent en Israël, travaillent 7 jours sur 7. Si tu veux qu'ils puissent être productifs, il faut qu'ils aient un jour de repos. Et à ce moment-là, Paro lui a dit quel jour de repos tu souhaites. Et Moshe lui a dit il me faut le jour du Shabbat, donc qui est le samedi. Okay. La deuxième fois, on parle de Shabbat dans la Torah, c'est quand les Bnei Israël ont fait Shabbat à Mara, d'accord? Alors là, le Rav souligne que le Shabbat à Mara, c'était un Shabbat loisir, c'est-à-dire qu'on faisait ce qu'on voulait, chacun il faisait Shabbat comme il le souhaitait, comme il le pensait, et ce qu'il voulait faire, il faisait, ce qu'il ne voulait pas faire, il faisait pas. Celui qui voulait allumer la lumière et faire Shabbat comme ça, et qu'il entendait comme ça, il pouvait allumer la lumière, il n'y avait pas de souci. Et la troisième fois qu'on parle de Shabbat dans la Torah, donc ça c'est le Shabbat, il dit qu'on a reçu dans les tables de la loi de Moshe Rabbeinu, et ça c'est le Shabbat avec les 39 mélachot qui sont interdites. Les 39 mélachot qui sont interdites,
c'est les melachot qu'on avait utilisées dans le Mishkan. Après, le Rav a dit qu'il y avait des toldot, il y a des dérivés de ces melachot qui sont interdits à Shabbat. Mais c'est à ce moment-là donc on parle vraiment du Shabbat tel qu'on l'entend aujourd'hui avec les 39 melachot interdites. בשבת קודש היה לנו קושייה חזקה. הפרשה בפרשת ויקל כתוב פרשת השבוע לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אש זה כביכול להדליק אש בשבת, זה הדבר החמור, הדבר הקשה ביותר, ובפרשה כתוב בפירוש לא תבערו אש, אסור להדליק אש בשבת, ביום השבת בכל מושבותיכם בכל הבתים שלכם. הרי להדליק אש זה אחד מל"ט מלאכות. למה לא כתוב לא תתווה ביום השבת, לא תשחוט ביום השבת, לא תברור ביום השבת? למה דווקא התורה מדגישה לא תבער אש בכל מושבותיכם ביום השבת? אש זה רק אחד מה-39 מלאכות. איפה עוד 39 מלאכות שהתורה אסרה? למה דווקא התורה מתמקדת על לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת? איפה הדברים האחרים? יש עוד 39 מלאכות. האש זה אחד מה-39, יש עוד 38 מלאכות. למה עליהם התורה לא מדגישה ואומרת לא תברור בשבת, לא תשחוט בשבת, לא תתווה בשבת? יש עוד 38 מלאכות. למה התורה מדגישה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת? דווקא התורה שמה את כל הכובד של המשקל על האש ביום השבת. Okay. Le Rav il a dit que ce Shabbat il s'est posé une question. Dans la paracha de Vayakel, il y a écrit Lotevaru Esh Bechol Moshvetechem Beyom HaShabbat. Donc il y a écrit qu'on n'a pas le droit de brûler un feu, c'est-à-dire d'allumer un feu le jour du Shabbat. Le Rav il se pose une question. Il dit c'est vrai, c'est interdit d'allumer un feu pendant le Shabbat, mais finalement c'est une melacha sur les 39 melachot qui existent. Comment ça se fait que la Torah elle fait un pasouk juste sur Lotevaru Esh, juste n'allumez pas le feu, mais sur les autres 38 melachot qui sont implicites par le fait que c'était des melachot qui étaient interdites dans le Mishkan, la Torah n'en parle pas, il n'y a pas un pasouk spécifique pour les autres melachot. Pourquoi c'est juste sur Lotevaru Esh? אז אולי אפשר לפרש ולומר על פי פירוש שאומר רבנו החתם סופר. החתם סופר היה קודש קודשים, אחד הגדולים והקדושים הגדולים שהיו בעם ישראל. הסבא שלי בבא מאיר לא היה זז מהשולחן שלו הספר של החתם סופר. ורבי מאיר אבוחצירא היה מקפיד לדעת מי הנכדים של החתם סופר, איפה הם גרים. החתם סופר היה קודש קודשים. וידוע מה שרבי יואל מסטמר היה אומר, שכל אדם צריך שיהיה לו שתי רבנים. רב למטה שחי, שהוא יהיה רב שלו עשה לך רב, ורב למטה שהוא נפטר, שהוא יהיה קשור עם צדיק שנפטר. שאלו את רבי יואל מסטמר, מי הרב שלך בעולם הזה? הוא אמר להם, הדברי חיים משינוע, הרב חזקאל משינוע, שהיה קדוש עליון, שהוא היה בן של הדברי חיים מצאנז. ואמרו לו, מי הרב שלך בשמיים? הוא אמר להם, החתם סופר הוא הרב שלי בשמיים. החתם סופר הוא היה קודש קודשים, הוא היה קדוש עליון, קדוש עליון, קדוש עליון. החתם סופר אומר, דבר מפחיד, אומר החתם סופר כך, מה הפירוש לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת? אומר החתם סופר, אש זה התלהבות. אדם צריך להתלהב מתורה, ממצוות, ממעשים טובים, אש זה התלהבות. אומר החתם סופר, ביום שבת שאתה מגיע לשבת, אסור לך אז להדליק את עצמך להתלהב מהמצוות, להתלהב מהשבת, להתלהב מהמעשים טובים, להתלהב מהדברים הרוחניים. אלא כל ימות השבוע הראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, אתה צריך להדליק את האש של ההתלהבות בתוכך, להדליק את החמימות של התורה, לכן אומרים היום יום ראשון בשבת, היום יום שני בשבת, קושרים את היום עם השבת, להדליק את האור של כל ימות השבוע, של האש, של ההתלהבות, של החמימות בתורה ובקדושה, ומתי שתגיע לשבת קודש, אתה תהיה כבר כולך אש מכל השבוע, ולא תצטרך להדליק את האש של ההתלהבות בשבת, אלא בשבת קודש זה ידלק לבד, והאור והקדושה של שבת וההתלהבות תדלק מכל ימות השבוע שהכנת את עצמך בעבודת השם ביראת שמיים, באש שהדלקת כל השבוע. אומר החתם סופר, זה הפירוש. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, ביום שבת תדליקו אש של התלהבות, אלא תדליקו את זה כל השבוע, שבשבת זה כבר יהיה דולק ממה שהדלקת כל השבוע. כך אומר החתם סופר. Le Rav, il rapporte une réponse donc, au nom du Khatam Sofer. Le Rav a dit que le Khatam Sofer, c'était c'est le Sefer du Khatam Sofer, il était toujours sur la table de Baba Meir. Baba Meir, c'était le grand-père du Rav. Et que le Rav, ce livre ne bougeait jamais de sa table. Et que, que Baba Meir s'inquiétait toujours pour les enfants, les descendants, les petits-enfants du Khatam Sofer.
Le Rav aussi qui a dit que Rabbi Yoel Misatmer, il faut savoir que, avant tout, il faut savoir que chaque personne doit avoir deux rabbanim, un en haut et un en bas. Et Rabbi Yoel Misatmer, il avait comme Rav, donc qui était Niftar, pour Rav c'était le Khatam Sofer. Le Khatam Sofer, il dit le Rav c'était vraiment Kodesh Kodashim, c'était quelqu'un de très saint. Et la réponse qu'il a rapportée, le Rav, il dit, donc c'est au nom du Khatam Sofer, il dit Lotevaru esh bechol moshevotechem beyom Shabbat. N'allumez pas le feu dans toutes vos maisons le jour de Shabbat. On parle pas du feu, le feu matériel. On parle du feu, d'une itlahavut, de quelque chose qui nous stupéfait. C'est parce que le jour de Shabbat, il dit voilà, il y a les 6 jours de la semaine qui viennent auparavant, il y a dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, on doit se préparer pour Shabbat, c'est pour ça que tous les jours on dit le Teilim du jour, Ayam Yom Rishon, Ayam Yom Sheni Shabbat, il dit que chaque jour ça doit être une préparation pour Shabbat, pour que le jour de Shabbat on arrive et qu'on soit déjà prêt pour l'explosion du jour de Shabbat. Il dit que cette explosion, elle ne doit pas se préparer le jour de Shabbat, elle doit se préparer tout au long de la semaine pour que le jour de Shabbat, il y ait cette explosion, il y ait la voûte pour Shabbat Kodesh. אולי אפשר לדקדק ולומר, אנחנו אומרים בלכה דודי מראש מקדם נסוכה. כמה זה קדם במספר? 144. כמה זה 24 שעות כפול כל ימות השבוע? מראש מקדם נסוכה. מראש צריך שיהיה התלהבות של שבת, מראש מקדם מה-144 שעות של 24 שעות כפול כל ימות השבוע. נסוכה זה צריך להיות נסוך על האדם שבשבת ייכנס עם מקדם, עם כל השעות האלה מוכנים מראש מלפני כן. מראש מקדם נסוכה. ואז סוף מעשה במחשבה תחילה. סוף מעשה במחשבה תחילה, מי שטרח בערב שבת הוא יאכל בשבת. סוף מעשה, אתה עבדת, טרחת, כל השבוע עבדת על עצמך, קידשת את עצמך, אז במחשבה תחילה, אז אתה יכול ליהנות מהקדם שעות שאתה עבדת ועמלת וטרחת על עצמך ב-24 שעות כפול כל ימות השבוע, אתה יכול להיכנס לשבת עם הכוח הזה, שהכנת את עצמך להיות כלי קיבול לקבל את התורה ואת הקדושה. Alors, le Rav dit que dans les Chadodi, il y a écrit Merosh mi kedem nesucha. C'est quoi Merosh mi kedem? Kedem, il dit, c'est en valeur numérique, ça fait 144. Si vous faites 6, c'est Sheva Kaful Esrim? Non. C'est 6 fois 24. Voilà, 6 fois 24. 6 fois 24, ça fait 144 heures. Et il dit qu'à partir du moment on fait pendant les 6 jours, on se prépare vraiment pour le jour de Shabbat. Alors, sauf Maraseh B'Macha Shabbat Echila, et donc, c'est-à-dire qu'à partir du moment pendant les 6 jours, on se prépare vraiment pour Shabbat. Alors, sauf Maraseh, ça veut dire que ce qui va se passer pendant le jour de Shabbat, ça va être vraiment le fruit, la consécration de toute la préparation qu'il y aura eu pendant les 6 jours qui sont précédents. בעזרת השם נמשיך וננסה לבאר יסוד שהוא יסוד גדול שבזכות הדבר תורה האור הזה שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן ברכה לבעל הבית וייתן ברכה לכל האנשים האהובים והחביבים שבעזרת השם שתשרה שכינה במעשה ידם של כולם ויהיה אור גדול והקדוש ברוך הוא יצליח את דרכם של כולם. אנחנו רואים בני ישראל חוטאים בחטא העגל, פרשת השבוע שקראנו, החטא הגדול הקשה החמור ביותר שבני ישראל חטאו בחטא העגל. לא היה זמן יותר קשה ולא היה זמן יותר רע מהחטא העגל שבני ישראל חטאו. זה היה הדבר הקשה ביותר. בני ישראל עשו שתי דברים קשים. העולם עבר שתי דברים קשים, שהשתי דברים האלה השאירו משקעים קשים בעולם. משקע ראשון, שהאדם הראשון אכל מעץ הדת, זה המשקע הראשון של העולם. ומשקע השני של העולם זה המשקע של חטא עץ העגל, חטא שבני ישראל חטאו בחטא העגל, זה המשקע השני שהעולם חטא. אלה שתי המשקעים הגדולים שהעולם טעה בהם והם השאירו משקעים כבדים בעולם. תתרגמו אותי בניין. Alors, le Rav dit qu'il y a deux fautes qui sont très importantes et qui ont laissé des graves traces dans le monde. Les deux fautes sont, la première faute, c'est la faute d'Adam Arishon qui a mangé du fruit interdit. Et la seconde faute,
c'est la faute du Chet Haegel, donc la faute du veau d'or, quand les Béné Israël ils ont fait le veau et que Moshe Rabbeinu il était monté pour chercher les tables de la loi. עכשיו צריך להבין מה היה ההבדל בין הלוחות הראשונות ללוחות השניות. היה לוחות ראשונות שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את לוחות הברית, לוחות הראשונות. והיה לוחות שניות שהקדוש ברוך הוא נתן לבני ישראל את הלוחות השניות אחרי שבני ישראל חטאו בחטא העגל. מה היה ההבדל בין הלוחות הראשונות ללוחות השניות? מה היה בלוחות הראשונות שלא היה בלוחות השניות? ועוד, הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה ברית עם עם ישראל בזכות תורה שבעל פה. בזכות תורה שבעל פה, הקדוש ברוך הוא עשה ברית עם עם ישראל. איפה הברית הזאת? למה הברית הזאת? ואיפה, למה השם עשה את הברית הזאת על התורה שבעל פה? רבי בנימין תתרגם. כן. אז le Rav demande quelle est la différence entre les premières tables de la loi que Moshe Rabbeinu a descendues et les secondes tables que Moshe Rabbeinu a descendues. Et le Rav souligne que Akadosh Baruch Hu, il a fait une alliance avec le peuple d'Israël par rapport à la Torah. Chez Béal Pé, c'est la Torah qui est orale, d'accord? Il y a deux Torahs, il y a la Torah écrite, la Torah orale, et il dit, le Rav, que Akadosh Baruch Hu, il a une alliance particulière avec l'âme Israël sur la Torah orale. המפרשים אומרים כך, יסוד גדול שאנשים לא יודעים את זה, שמתי שמשה רבנו ירד פעם ראשונה עם לוחות הברית, מהשמיים עם הלוחות הראשונות, אומרים רבותינו הקדושים, שכל התורה שבעל פה הייתה רשומה בתוך התורה שבכתב. היה כתוב תורה שבכתב, ולמטה היה כתוב את כל התורה שבעל פה. נאמר, היה כתוב מצווה של כבד את אביך ואת אמך, למטה היה כתוב כל הפלפולים של התורה שבעל פה של כבד את אביך ואת אמך. היה כתוב שמור את יום השבת לקדשו, למטה היה כתוב כל הפלפולים של שמירת שבת. כל התורה בכתב שמשה רבנו הוריד לעולם הזה בלוחות הראשונות, היה כתוב בתוך הלוחות הראשונות את כל התורה שבעל פה. כל התורה שבעל פה היה כתוב בתוך הלוחות הראשונות. אבל מתי שמשה רבנו ראה שהלוחות שבני ישראל חטאו בעגל, והתורה שבעל פה פרחה, האותיות של תורה שבעל פה פרחו, משה רבנו עמד ושבר את התורה. תורה שבכתב לא פרחה. אנשים טועים, אנשים חושבים שמה שפרח זה היה אותיות שכתוב אנוכי השם אלוקיך, התורה שבעל פה, בכתב. זה לא פרח, זה נשאר. מתי שמשה רבנו ראה שתורה שבעל פה פרחה ולא נשארה תורה שבעל פה, אז משה רבנו שבר את לוחות הברית. למה? כי משה רבנו אמר, אם לא יהיה תורה שבעל פה, בני ישראל לא יוכלו לקיים תורה שבכתב. חייב את התורה שבעל פה. ולכן משה רבנו עמד ושבר את לוחות הברית, כי הוא ראה שתורה שבכתב פרחה, ואין שם תורה שבעל פה. ולכן משה שבר את התורה שבכתב. את הלוחות הראשונות. Donc, quand Moshe Rabbeinu il est descendu, avec les premières louchot, il y avait dedans, il y avait la Torah chez Birtav, donc la Torah écrite, et il y avait toute la Torah chez Béal Pé, qu'il y a dans la Gemara, dans les Mishnayot, tout ça. Et tout ça, c'était inscrit dans les premières louchot, dans les premières tables de la loi que Moshe Rabbeinu il a descendu. Et quand Moshe Rabbeinu il est descendu avec les louchot, qu'il a vu le Chet Haegel, la faute du veau d'or, toute la Torah chez Béal Pé, toute la Torah orale, elle s'est envolée, d'accord? Elle est partie des louchot. Et donc Moshe Rabbeinu il a dit quoi? Il a dit, s'il n'y a plus la Torah chez Béal Pé, s'il n'y a plus la Torah orale, les Bnei Israël ils pourront pas accomplir la Torah écrite. Et donc à ce moment-là, il a décidé de prendre les louchot, de prendre les tables de la loi et de les casser. ובלוחות שניות זה היה תורה שבכתב בלבד, בלי תורה שבעל פה. הלוחות שניות הקדוש ברוך הוא נתן תורה שבכתב בלבד, זה היה תורה השנייה, לוחות הברית השניים. ואז נהיה לנו תורה שבעל פה, שאנשים התחילו ללמוד תורה שבעל פה. ולמה, מה היה בתורה שבעל פה? האותיות של הלוחות שפרחו באוויר, של התורה שבעל פה, הם היו פורחות באוויר. וכל אדם שהיה מחדש חידוש בתורה שבעל פה, הוא נהיה כמו קלף של התורה, שהוא מחדש את החידוש הזה. ולכן היה אסור לכתוב תורה שבעל פה, עד שרבי הקדוש עמד וכתב את המשנה. התורה שבעל פה, כל יהודי שהיה מחדש ומחדש עד היום חידוש תורה, שהוא בתורה שבעל פה, הוא לוקח מהאותיות שפרחו באוויר במתן תורה ראשון שנשברו הלוחות, הוא לוקח מהאותיות האלה והוא מחדש אותם וכמו שכותב אותם על עצמו.
זה מה שהיה בלוחות שניות. עד שבא רבי הקדוש רבי יהודה הנשיא, כמו שאומר הרמב"ם, וראה שהצרות גוברות על עם ישראל, והבעיות קשות לעם ישראל, והתורה יכולה להימחק חס ושלום, ולהיכחד מעם ישראל, ועבר עבירה לשמה, וכתב את המשנה. וכתוב בספרים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא זיכה את רבי הקדוש, לדייק בדיוק מה שהיה כתוב באותיות שבין הספר תורה, את התורה שבעל פה. את זה כתב רבי הקדוש. הוא ידע לדקדק, לכתוב את המשניות כמו שהיה כתוב בתורה שבכתב, בין דבר לדבר הוא ידע לדייק ולכתוב את זה. ואחרי כן בא רבי יוחנן וכתב את הירושלמי, ואחרי כן בא רב אשי וכתב את הבבלי, וזה התורה שבעל פה, שהשם נתן אותה לעם ישראל בעל פה, ולכן מי שמחדש חידוש, שהוא חידוש אמיתי, הוא זוכה מהאותיות שפורחות באוויר, שיש לו חלק בזה, והוא מגיע למקום גבוה ומרומם בנשמה שלו. Alors, donc le Rav il a dit que dans les secondes tables, quand Moshe Rabbeinu il est descendu, il n'y avait que la Torah chez Birtam, d'accord? Et que toute la Torah chez Béal Pé, toutes les lettres qui se trouvaient dans la Torah chez Béal Pé, qui se trouvaient dans les premières tables de la loi, elles restaient, elles volaient, d'accord? Et chaque fois qu'il y avait une personne qui faisait un chidouche de la Torah chez Béal Pé, en réalité, il était en train de rattraper des lettres qui étaient stagnantes dans l'air. Il dit que chaque fois qu'il y a quelqu'un qui fait un Dvar Torah, et que c'est de la Torah chez Béal Pé, en réalité, c'est comme s'il est en train de récupérer une partie du parchemin qui a été dans les premières louchot de Moshe Rabbeinu. Et il dit que donc en réalité, jusqu'à qu'il y ait Rabbi Yehuda Hanassi qui est venu et qui a décidé de rédiger les Mishnayot, ainsi qu'après il y a eu Rabbi Yochanan qui lui est venu et qui a rédigé le Yerushalmi, et après qu'on ait rédigé le Talmud Babli, il dit qu'avant ça, il n'y avait pas de Torah chez Béal Pé. C'est seulement quand Ribi l'a pris sur lui, il a décidé de commencer à rédiger la Mishnah, qu'on a pu mettre des lettres et qu'on a pu mettre un écrit sur la Torah chez Béal Pé. Et il dit que Ribi, quand il a écrit la Torah chez Béal Pé, il a eu le srout d'écrire exactement comme c'était déjà écrit dans les premières louchot que Moshe Rabbeinu il a descendu. אנחנו עוד פעם רוצים לחדד ולומר, כל יהודי שזוכה לחדש חידוש תורה אמיתי, אז האותיות האלה מהלוחות הברית הראשונות שנשברו ופורחות באוויר, הוא זוכה כביכול לחדד את אותם אותיות ולכתוב כביכול את אותו דבר שנשבר בלוחות הברית, וזוכה בנפש שלו למעלה עצומה שאין כדוגמתה. הוא נהיה חלק, הגוף של האדם מלוחות ראשונות נהיה כמו קלף שמקבל על עצמו את האותיות של התורה הקדושה. וזה המעלה של בן אדם שמחדש חידוש בתורה הקדושה, חידוש אמיתי. Le Rav il a dit qu'il veut revenir bien sur cette chose qui est très importante. Il dit que quand une personne elle fait un chidouche, elle sort un Dvar Torah, mais quelque chose de nouveau, d'accord, et que c'est un vrai Dvar Torah, c'est un vrai Dvar Torah. Il a souligné ça, c'est important. Il dit que sa personne, son corps, il devient une partie des premiers. Non, il a dit Agouf Shelo. Il a dit son corps, il devient un morceau du parchemin des premières tables de la loi qui avait descendu Moshe Rabbeinu. Il dit vraiment c'est important, chaque personne qui sort un nouveau chidouche, c'est comme s'il a récupéré les lettres qui étaient dans le vent, et les lettres des premières louchot, il les a rétablies sur un Dvar Torah, sur quelque chose qui était écrit dans les premières louchot. לפני כמה חודשים חשבנו להקשות ולשאול שאלה חזקה. הרי אסור לכתוב תורה שבעל פה. מי שכותב תורה שבעל פה עובר עבירה. אסור לכתוב תורה שבעל פה. אם כך, איך רבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שהיה קודש קודשים, מי גדול מרבי יהודה הנשיא? רבי יהודה הנשיא קודש קודשים. איך רבי יהודה הנשיא עבר עבירה? מאיפה היה לו כוח לעבור עבירה, לכתוב תורה שבעל פה, שהתורה אומרת אסור לכתוב את זה? איך רבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא, מאיפה היה לו כוח לעבור עבירה ולכתוב תורה שבעל פה? אסור לכתוב את זה. מאיפה היה כוח לרבי לעשות את זה? Dit le Rav, il s'est posé une question dernièrement. C'est assourd normalement d'écrire la Torah chez Béal Pé. C'est assourd d'écrire la Torah orale, d'accord?
Et comment c'est possible que Rabbi Akadosh, Rabbi Onanassi, il a pris sur lui d'enfreindre cet interdit et d'écrire toute la Torah chez Béalpé. Pourtant c'est assourd, comment c'est possible qu'il ait pris sur lui? אז חשבנו לבאר ולומר יסוד גדול. הגמרא מספרת על רבן גמליאל. רבן גמליאל היה אבא של רבי הקדוש. ורבן גמליאל היה חבר טוב, היה מכובד, היה איש עשיר, איש חשוב, היה גר ביבנה, היה אחד האנשים החשובים שהיה בעם ישראל. הוא היה נשיא של עם ישראל, והיה איש עשיר, והיה איש מכובד מהמכובדים של עם ישראל. ונולד לו בן, רבי יהודה הנשיא נולד לו בן, ואז המלכות גזרה גזרה שמי שעושה ברית מילה הורגים אותו. ואבא של רבי הקדוש אמר, אני עושה ברית מילה, מה שיהיה, חס ושלום לא נעשה ברית לבן. על ברית מילה כתוב, כי הולך עליך ומתנו כל היום, אדם ימסור את נפשו ויעשה ברית מילה לבן שלו. עמד אבא של רבי ועשה ברית לרבי. השר של העיר, ראש העיר, שמע את זה, הלך למלך והלשין למלך שאבא של רבי עשה ברית לרבי. המלך קרא לאבא של רבי להביא את התינוק, את הילד, שהוא רוצה לבדוק את הילד, אם עשו ברית מילה, יהרגו את הילד ואת אבא שלו. רבי אמר, אני לא הולך, שלח את אשתו, ואת הילד הקטן, את רבי, ללכת למלך. אשתו של רבי הקדוש, אמא של רבי הקדוש, והילד הולכים למלך. אבא של רבי היה חבר של המלך, ואשתו של רבי הייתה חברה, אמא של רבי הייתה חברה של המלכה. נכנסה אמא של רבי למלכה, המלכה שאלה אותה, בשביל מה באתם לפה? הם נסעו למלך לקיסריה, שאלה אותה, למה באתם לפה? אמרה, הלשינו עלינו שעשינו ברית מילה לבן, ועכשיו זה סכנה, יכול להיות יהרגו את בעלי ויהרגו את הילד. אמא של אשתו של המלך אמרה, נולד לי עכשיו בן, קוראים לו אנטונינוס, תקחי את אנטונינוס, הוא באותו גיל כמו רבי, נחליף אותו, הוא הבן של המלך, אבל המלך לא ישים לב, הם תינוקים בגיל 8-9 ימים. תקחי את הבן שלי ותגידי למלך שזה הבן שלך והוא לא מעול, ותשאירי את הבן שלך רבי אצלי. מה עשתה אמא של רבי? לקחה את הילד, את אנטונינוס, הלכה למלך, המלך אמר, תפתחו, אני רוצה לראות אם יש ברית מילה או לא. פתחו, אין ברית מילה. אמר המלך לראש העיר, אתה שקרן. עמדו כולם ואמרו, כולנו עדים שהוא עשה ברית מילה, כולנו עדים. אבל אמר להם, אלוהיהם אוהב אותם, האלוקים של היהודים אוהב אותם. אמר המלך, שיקרת, הוציא את ראש העיר להריגה, ושחרר וביטל את הגזרה. חזרה אמא של רבי עם הילד הגוי, עם אנטונינוס, לאשתו של המלך, ואמא של רבי הקדוש ואנטונינוס, ואמא שלה אמרו, הם יהיו אחים, הם יהיו חברים, זה הציל את זה וזה הציל את זה. כתוב בספרים הקדושים. מתי שרבי הקדוש היה ביד של אמא של אנטונינוס, מה עשתה אמא של אנטונינוס? רבי בכה, היה רעב, הניקה אותו חלב. מאיפה ינק רבי חלב? מאמא של אנטונינוס מגויה. מזה שהוא ינק חלב מגויה, היה לו את העזות לעבור עבירה לשמה, להתיר את התורה שבעל פה. ומזה ומהחלב שאנטונינוס ינק מאמא של רבי, היה לו את העזות של קדושה לחזור בתשובה ולמרוד בכולם ולהתגייר. יפה, יפה. Alors, le Ravi, il a raconté une histoire. Il y avait Rabban Gamliel. Rabban Gamliel, c'était le père de Ribi, d'accord? C'était un riche homme qui habitait à Yavne. Et il avait eu un fils qui était Rabbi Odanassi, d'accord? À ce moment-là, le prince de la ville avait interdit de faire la Brit Mila. Et Rabban Gamliel, lui, il a décidé, il a dit, dans tous les cas, moi, je fais la Brit Mila. Il est hors de question. Le Rav a rapporté un passou qui dit qu'il faut faire la Brit Mila coûte que coûte, même s'il y a une interdiction qui a un danger de mort, on fait la Brit Mila, d'accord? Le prince de la ville, lui, s'est rendu compte que la Brit Mila avait été faite par Rabban Gamliel pour son fils, pour Rabbi Odanassi. Qu'est-ce qu'il a fait? Il est parti voir le roi. Il lui a dit, voilà, Rabban Gamliel a fait la Brit Mila à son fils, alors que c'est un interdit. Le roi a convoqué Rabban Gamliel avec son fils qui était un enfant, qui était un bébé. Il leur a dit, je veux vous voir. Qu'est-ce qu'il a dit Rabban Gamliel? Il a dit non, c'est pas moi qui vais y aller, tu vas partir. Là, il a dit à sa femme, il a dit tu vas partir avec ton fils. Donc eux, ils sont partis avec le fils, enfin la femme et le petit sont partis. Il faut savoir que Rabban Gamliel était un ami du roi et sa femme, la femme de Rabban Gamliel, était une amie de la reine. Donc en allant chez le roi, la reine, elle voit la femme de Rabban Gamliel, elle lui dit qu'est-ce que tu fais? Elle lui dit voilà, on est venu. Parce que le petit, on lui a fait la Brit Mila, le prince, il nous a dénoncé comme quoi on lui a fait la Brit Mila, et le roi risque de tuer le petit, donc on est convoqué par le roi.
Donc la reine, qu'est-ce qu'elle lui a dit? Elle a dit, moi j'ai un fils, il s'appelle Antoninus, il a 8 mois, il a 8 jours, je vais te donner mon fils, et tu vas le montrer au roi, et le roi il va pas se rendre compte parce que les bébés ils se ressemblent. Le roi, donc du coup, la mère de Rabbi Yehuda Hanassi, elle a pris le petit, elle l'amène au roi. Le roi il lui dit, voilà, montrez-moi que s'il a la Brit Mila. Elle lui montre. Il n'avait pas la Brit Mila parce que le petit, c'était son fils, c'était le fils du roi. Donc le roi il a dit quoi? C'est quoi cette histoire? Il a dit au prince, c'est quoi cette histoire? Le petit il a pas la Brit Mila. Le prince, il lui dit, mais tout le monde a vu qu'il a la Brit Mila. Il a dit, le prince de la ville, il a dit, leur Dieu les aime. Et le roi, il a sorti le prince et il l'a fait exécuter. Quand la mère de Rabbi Yehuda Hanassi, elle est partie chez la femme du roi pour récupérer son fils, elle lui a dit, maintenant on refait l'échange. Elle lui dit, ok, d'accord, il n'y a pas de problème, tiens, prends ton fils, prends mon fils. En réalité, le roi, il a dit, d'où est venu le Kohar de Rabbi Yehuda Hanassi d'enfreindre la loi pour écrire la Torah chez Béalpé, d'où lui est venu cette azout, cette Avera Lishma, pourquoi il a fait cette Avera, mais qui est en réalité une Avera pour Akadosh Baruch Hu, parce qu'il avait bu, Rabbi Yehuda Hanassi avait bu du lait de la mère d'Antoninus pendant qu'elle l'avait gardé. Et donc ce lait-là, il lui a permis de faire cette Avera, parce que sinon il n'aurait pas pu faire cette Avera, comme il était cool au Kadosh, il venait de Rabban Gamliel et de sa mère qui étaient des tzadikim, ça n'aurait pas été possible. C'est seulement parce qu'il a bu ce lait qu'il a pu prendre sur lui de faire cette Avera Lishma. Et quand Antoninus, il a fait tchouva. אומר הבן איש חי שרבי הקדוש אף פעם לא יכל לברך ברוך שעשה לי נס במקום הזה. הרי אדם שנעשה לו נס צריך לברך ברוך שעשה לי נס במקום הזה. אומר רבי הקדוש, אומר הבן איש חי, רבי היה צריך לברך על הברית ברוך שעשה לי נס במקום הזה, וליד הברית אסור להגיד דברי תורה. אומר הבן איש חי, לכן רבי אף פעם לא בירך על זה ברוך שעשה לי נס במקום הזה. ברוך שעשה לי נס במקום הזה, ליד הברית איך יברך? אסור. הוא היה צריך להסתכל על הברית ולברך ברוך שעשה לי נס, ואסור, לכן רבי אף פעם לא בירך על המצווה הזאת ברוך שעשה לי נס במקום הזה. Le Ben Ishraï, il dit que normalement, Rabbi, quand il regardait sa Brit Mila, il devait toujours faire une bracha, dire que bénir Akadosh Baruch Hu, comme quoi il lui a fait un miracle Bamakom Hazeh, donc à cet endroit qui était l'endroit de sa Brit Mila, parce que c'est vraiment un miracle que Rabbi Yehuda Hanassi s'en soit sorti. Mais comme la Brit Mila, bon, on ne peut pas faire de bracha devant la Brit Mila, donc il n'a jamais pu faire la bracha Baruch Sha'asa li nes b'makom hazeh. אולי נסיים בדבר תורה על עין הרע, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יסיר מבעל הבית עין הרע ויסיר מכולנו עין הרע, וייתן בעזרת השם ברכה ושמחה והצלחה וישועה בכל מעשי ידיהם של כולם. אמן. הגמרא אומרת, הסיר השם ממך כל חולי וכל מדוי מצרים הרעים וכו'. הגמרא שואלת, מה זה כל חולי? מה פירוש כל חולי? אומרת הגמרא, אין חולי שכל החולאים תלויים בו כמו חולי של עין הרע. הגמרא אומרת, החולי שכל החולאים נמצאים בתוכו, זה חולי שנקרא עין הרע. כל מחלה, כל חולי נמצא בתוך חולי אחד, שלחולי הזה קוראים עין הרע. אז כל החולי, אם השם יסיר ממך כל חולי, איזה חולי יציר ממך, יוצא ממך עין הרע. כך אומרת הגמרא. D'accord. Le Ravi rapporte qu'il y a écrit dans la Gemara, Yassir mimecha Hashem kol choli, que en réalité que Hashem, Yassir, c'est qui t'enlève toutes les maladies. Le Ravi dit c'est quoi Yassir mimecha kol choli? Il dit que dans toutes les maladies, d'accord, il se trouve une dose d'Aïnara. D'accord? Dans toutes les maladies, il y a de l'Aïnara. עכשיו, יש גמרא שהגמרא מספרת ואומרת שפעם אחת אחד האמוראים אמר לחבר שלו שכל האנשים שמתים, הוא לקח אותו לבית קברות ויראה לו בית קברות, אמר לו 99% מהאנשים שמתו, מתו מעין הרע. אחד הגיע הזמן שלו למות בזמן שלו. Le Ravi rapporte qu'il y a une Gemara qui dit que sur 100 personnes qui meurent, il y a 99 personnes qui meurent du Aïnara, et il y a une seule personne qui meurt parce que c'était arrivé son moment de mourir. Mais sur 100 personnes, il y a 99 personnes qui meurent du Aïnara. ואיך הוא בדק את זה? אומרת הגמרא, הוא לקח איזה סוג של עץ וזרע אותו ליד כל קבר, ו99% מהעצים לא גדלו.
אחוז אחד גדל. הוא אמר להם, הנה, 99% לא גדלו כי מת מעין הרע. אחוז אחד שגדל, הוא לא היה בו עין הרע. Il a dit, la personne qui a dit ça, elle a dit, regardez comment je vais vous le prouver. Il a planté 100 arbres à côté de 100 tombeaux, d'accord? Et il leur a dit, vous allez voir, sur les 100 arbres que je vais planter, il y en a un seul qui a poussé, et c'est vraiment comme ça la métioute, c'est comme ça que ça s'est passé. Sur 100 arbres qu'il a plantés, il y en a un seul qui a poussé, les 99 autres, c'était des personnes qui étaient mortes de Haïnara. למה דווקא הוא לקח פרי ושם בקברים ולא משהו אחר? מדוע דווקא פרי היה לוקח משהו אחר? למה דווקא פרי? מה העניין שדווקא פרי לקח? Je n'avais pas dit qu'apparemment il a planté des arbres fruitiers, d'accord? Il a dit pourquoi il a mis des fruits à côté des tombeaux et pas quelque chose d'autre. Il aurait pu planter d'autres arbres. Pourquoi c'est des arbres fruitiers? אלא כתוב בספרי הקבלה שכל השורש וההתחלה של עין הרע, מאיפה התחיל? מחטא אדם הראשון שאכל מעץ הדעת. משם התחיל כל השורש של עין הרע. Le Rav, il a dit que le début, la source du Haïnara, ça a commencé avec la faute d'Adam Arishon. C'est quand Adam Arishon il a mangé du fruit qui était interdit, à ce moment-là, ça a commencé l'Haïnara. איך אדם מת, איך הנשמה של אדם הולכת, איך הנשמה של אדם נלקחת, אז כתוב בספרים הקדושים, בא מלאך המוות וחרב בידו, וכל גופו מלא בעיניים. מה פירוש כל גופו מלא בעיניים? כל פעם שאדם מסתכל על דברים אסורים, כל פעם שאדם מסתכל על מישהו משהו רע, כל ראייה אסורה שיש לאדם, הוא בונה בגוף של מלאך המוות שלו, ליום המוות שלו, עוד זוג עיניים. עכשיו ראית משהו רע, שמת למלאך עיניים זוג עיניים. עשית רע לאדם, הסתכלת, עשית עין הרע לאדם, בראת לאדם, למלאך המוות שלך עוד זוג עיניים. כמה רע שראית בחיים, ככה רע בנית למלאך המוות בגוף שלו ביום שיבוא לקחת אותך. Il dit comment ça se passe quand une personne elle meurt, comment sa neshama elle est prise par le malach hamavet. Il dit qu'à chaque fois qu'une personne elle voit quelque chose de mal, d'accord, quelque chose de mauvais, une mauvaise vision, d'accord, à ce moment-là il crée des yeux au malach hamavet. Et il dit même si une personne elle fait du haïnara, elle regarde mal la chose de son prochain, elle lui crée du haïnara, ça aussi ça crée des yeux au malach hamavet. Et plus on crée des yeux au malach hamavet, et plus ça donne de pouvoir au malach hamavet pour prendre la neshama. אז הגמרא אומרת, אז מלאך המוות בא לאדם, אדם רואה את מלאך המוות, הוא פוחד פחד גדול, והגמרא אומרת שהאדם צועק צעקה, שהשם הסתיר את האוזניים שלא נשמע את הצעקה ברגע שהאדם נותן את החיים שלו. כי אדם בפחד גדול ממלאך המוות, הוא רואה כולו מלא עיניים, חרב בידו, ואדם בפחד גדול וצועק צעקה גדולה ופותח את הפה. מתי שהוא פותח את הפה, מלאך המוות מטפטף לו בפה, טיפה אחת שזה להרוג אותו, טיפה שנייה שזה הגוף שלו ירכיב בקבר. זה השתי טיפות של מלאך המוות שם בפה של האדם, מתי שאדם מת, וכך אדם מת, וכך גופו מרכיב בקבר. Il dit quand le malach hamavet il arrive devant l'homme, il est donc c'est un malach hamavet qui est plein de Dieu et il a une épée dans sa main et l'homme il crie tellement fort que le malach hamavet lui-même il peut pas entendre la puissance du cri de l'homme tellement qu'elle est forte. Et le malach hamavet à ce moment-là il donne 2 gouttes dans la bouche de l'homme, une goutte c'est la goutte qui le tue, et une seconde goutte, c'est une goutte qui va lui permettre de s'enterrer. Désintégrer, qui va permettre de se désintégrer. אם כך, כל הקלקול של האדם במוות, כל הקלקול של האדם התחיל בעץ הדת, שהאדם הראשון הסתכל על העץ, נחש הסתכל על חווה, חווה הסתכלה, הכל התחיל בראייה, ומאותו ראייה הידרדר כל הראייה של הרע של העולם. Dit tout le haïnara, tout le mauvais, ça a commencé comment? C'est que Adam Arishon, lui, il a regardé le fruit, et le Nachash, le serpent, il a regardé Chava, et il a dit tout le mal, tout ce qui est mauvais dans ce monde, ça a commencé par des mauvais regards, par le haïnara, par des mauvais regards. ולכן, כמה שאדם פחות מסתכל על דברים רעים, כמה שאדם טוב עין, הוא יבורך. מתי שאדם טוב עין, כל מה שיש לכולם, הוא אומר טוב, הוא שמח בכל מה שיש לכולם, אז הוא מבורך, השם מברך אותו שגם בו לא ישלוט עין הרע. מתי שהעין של האדם צרה על חברו, אז גם עין הרע צרה על עצמו וגם עין הרע פוגעת בו.
Il dit quand une personne, elle a un bon œil, elle voit les choses bien chez son ami, alors Akadosh Baruch Hu le bénit et lui il a que des bonnes choses. Par contre, quand une personne, elle jalouse son ami, elle a un mauvais œil sur son ami, alors à ce moment-là, l'Ainara, il peut l'atteindre exactement. אבל היסוד של העין הרע שאומר הבני יששכר הוא יסוד אחד. אומר הבני יששכר כך, שבן אדם יכול לעשות לעצמו עין הרע, לילדים שלו עין הרע ולמשפחה שלו עין הרע. איך אדם עושה לעצמו או לילדים שלו או למשפחה שלו עין הרע? אומר הבני יששכר כך, ברגע שאדם אומר כמה אני עשיר, כמה אני חכם, כמה אני מוצלח, והוא קושר את ההצלחה לעצמו, הוא עשה עין הרע לעצמו. אדם יכול לפגוע בעצמו ולעשות לעצמו עין הרע. אם הוא קושר את ההצלחה לעצמו, את החוכמה שלו, את היופי שלו, את הכסף שלו, את מה שיש לו לעצמו, הוא עשה לעצמו עין הרע. אם אדם אומר כמה הילד שלי יפה, עשה לילד שלו עין הרע. צריך לומר, השם נתן לילד שלי יופי. מה שאתה קושר הצלחה לאדם, פגעת בו בעין הרע. קשרת הצלחה לעצמך, פגעת בעצמך בעין הרע. קשרת הצלחה לקדוש ברוך הוא, זה לא עין הרע. אז אדם שהולך ואומר, חבר שלי עשיר כי הוא חכם, כי הוא עשה, הוא עשה לו עין הרע. אדם שאומר, אני חכם כי אני עשיר, כי אני, קשרת את זה לעצמך, עשית לעצמך עין הרע. קשרת הצלחה לבן שלך, עשית לבן שלך עין הרע. אנשים לא יודעים שהם עושים עין הרע לעצמם, הם עושים עין הרע לילדים שלהם, הם עושים עין הרע למשפחה שלהם. כל קשר שאתה קושר הצלחה לעצמך או למישהו, פגעת בו בעין הרע. אתה קושר את זה לקדוש ברוך הוא, אין מציאות של עין הרע. Il a dit le Rav quelque chose de très important que Bnei Sachar y rapporte. Il dit qu'une personne elle peut faire l'Ainara ou à lui, à sa personne, ou à ses enfants, ou même à sa famille. Comment il fait pour se faire l'Ainara tout seul? À partir du moment où une personne elle relie, elle dit que toute sa réussite elle vient du fait que de sa personne, donc grâce à lui, il dit parce que je suis intelligent, parce que je suis riche, j'ai réussi à faire ces investissements, parce que je suis comme ça, j'ai réussi à faire ça. À ce moment-là, il se met sur lui l'Ainara. Si quelqu'un il dit mon fils est beau parce que ma femme et moi on est beau et on a eu un fils beau, à ce moment-là il se met l'Ainara. Si une personne elle dit tout ce que j'ai c'est grâce à Akadosh Baruch Hu, c'est Akadosh Baruch Hu qui me le donne, alors à ce moment-là non, il n'y a pas d'Ainara sur lui. La même chose si par exemple quelqu'un voit une autre personne, autrui lui et il dit cette personne, elle a réussi dans les affaires parce que c'est quelqu'un de très intelligent, c'est quelqu'un qui est vraiment bon, il connaît du monde et tout. Alors à ce moment-là, il va lui mettre la inara. Si il dit non, cette personne, elle réussit parce que c'est Akadosh Baruch Hu qui lui envoie la bracha, alors il n'y aura pas d'inara sur cette personne. Il faut tout relier à Akadosh Baruch Hu. Tout ce qu'on relie à Akadosh Baruch Hu, ça donne pas d'inara. Si on relie pas à Akadosh Baruch Hu, on dit que c'est par la personne c'est par la personne, par ses qualités, alors à ce moment-là, on amène la inara. הקובץ שיעורים רבי חנן וסרמן, שהוא היה צדיק יסוד עולם, שהוא מת בשואה, רבי חנן וסרמן היה קדוש עליון. בזמן שהתחילה השואה הוא היה באמריקה, והתחילה השואה. אמרו לו תישאר באמריקה, אל תיסע לגרמניה, הורגים יהודים. הוא אמר להם, התלמידים שלי ימותו בגרמניה ואני אתחבא באמריקה? לא, אני חוזר להיות עם התלמידים שלי. יש מכתב שהוא כותב לאשתו ממחנה השמדה כמה ימים לפני שהרגו אותו. הוא כותב לאשתו מה שלומך, והוא כותב לאשתו, תיזהרי, יש חתול שכל בוקר הייתי נותן לו לאכול, שלא יצער בעלי חיים, תזכרי לתת לו לאכול כל בוקר. זה מה שהוא כותב כמה רגעים לפני שהורגים אותו במחנה השמדה. וידוע שידעו שבבוקר לוקחים אותם לתאי הגזים, הוא אמר לתלמידים שלו, אנחנו מחר מתים. או שנמות עצובים, וזה לא שווה כלום, או שנמות בשמחה. הוא אמר לתלמידים שלו, כל הלילה בוא נרקוד ונשיר. ובבוקר נלך רוקדים ושרים, אנחנו קורבן לשם. כל הלילה הם ישבו ורקדו ושרו. הגרמנים לא יכלו לסבול את זה, נכנסו באמצע הלילה והרגו אותם ברובים. לא יכלו לחכות עד הערב, עד לבוקר להרוג אותם בתאי השמדה. אז רבי חנן וסרמן שואל שאלה. אדם שפגע במישהו בעין הרע, יודעים שהאיש הזה עשה למישהו עין הרע. האם הוא יכול לתבוע אותו לדין תורה? יודעים שפלוני פגע במישהו בעין הרע. האם אפשר לתבוע אותו לדין תורה? ככה שואל רבי חנן וסרמן. על אותו משקל רבי חנן וסרמן שואל ואומר, על אותו משקל רבי חנן וסרמן שואל ואומר, ידוע בן אדם שגוזר ציפורניים וזורק אותם על הרצפה, ומישהו דורך על הציפורניים, אז כתוב שזה עושה מחלוקת בבית או מחלוקת בין חברים, ואם אישה בהיריון דורכת על ציפורן שמישהו גזר, היא מפילה את הפרי בטן שלה. שואל רבי חנן וסרמן, אדם שגזר ציפורניים ולא ניקה, ואישה בהיריון עברה והפילה, האם יכול לתבוע אותה בדין תורה?
אז רבי חנן וסרמן שואל, על עין הרע, אם אפשר לתבוע בדין תורה, ועל ציפורניים שגזרו ונפלו ואישה דרכה והפילה, האם אפשר לתבוע לדין תורה? תתרגמו גם. Ok. Le Rav il ramène donc un Dvar Torah au nom du Kovetz Shurim. Le Kovetz Shurim c'était Rav Elchanan Wasserman. Rav Elchanan Wasserman habitait aux États-Unis pendant la Seconde Guerre mondiale au début. Et quand on lui a dit qu'il allait voir la Shoah, on lui a dit reste aux États-Unis. Il a dit hors de question, moi je vais être avec mes talmidim, avec mes élèves. Et donc il est revenu vers l'Europe où d'ailleurs il est mort. Il a dit qu'on a trouvé une lettre qu'il a écrite 3 jours avant de mourir à son épouse. Parce que lui, il avait l'habitude de donner à manger à un chat. Et il a dit à sa femme, fais très attention, il faut que tu continues à donner à manger à ce chat, parce que c'est Tsar Ba'al Chaim, c'est de faire souffrir un animal. Et donc il lui a écrit ça, il lui a dit, fais très attention, il faut que tu continues à donner à manger à ce chat, parce qu'il était inquiet pour ça. Il a aussi raconté que le Rav Elchanan Wasserman et ses élèves savaient le jour qui allait arriver, donc pour le lendemain, ils savaient qu'ils allaient mourir, qu'ils allaient rentrer dans les chambres à gaz. Et il a dit à ses élèves, à quoi ça sert qu'on soit triste? Il leur a dit, venez, on va se retrouver, on va chanter, on va danser, on va faire une grande simcha cette nuit. Et donc ils ont commencé à chanter, à danser, ils étaient très contents. Et les Allemands n'ont pas pu supporter d'entendre toute cette joie. Et qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils sont rentrés au milieu de la nuit et ils ont décidé de les tuer. Maintenant, il dit le Kovetz Shurim, donc Rav Elchanan Wasserman pose 2 questions. La première question, c'est celle-ci. Si une personne, on sait qu'une personne a causé du Ayin Hara à une autre personne, est-ce que la seconde personne peut l'attaquer en din Torah, lui dire voilà, tu m'as fait du Ayin Hara, je t'attaque en din Torah? Il dit deuxième question, il est écrit qu'une personne qui coupe ses ongles, d'accord, elle doit nettoyer les ongles, parce que si une femme qui est enceinte passe au-dessus des ongles ou passe sur les ongles, alors elle peut faire une fausse couche, chasvé shalom. Et donc il demande, est-ce que si on sait par exemple qu'une personne n'a pas nettoyé ses ongles, est-ce qu'on a le droit de l'attaquer en din Torah si derrière il y a eu une fausse couche, s'il y a eu un ézek par rapport à ça? הוא מתרץ ואומר, הוא פטור מדיני תורה וחי בדיני שמיים. אדם שפוגע בחברו בעין הרע או ציפורניים או דבר כזה, חי בדיני שמיים. Il répond, il dit que pour les 2 questions donc on a posées, que ce soit pour l'Ayin Hara ou pour le couper les ongles, il a dit que du din Torah il est pas tour, d'accord, mais par contre dans le ciel il est chayav, il a une obligation et il a fait une faute. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישרה על כולנו ברכה, ישרה על בעל הבית, והכל תילחם ברכה עד בלידה, ישכם לכם ולומר די, ויקיים בכולם יוסף השם עליכם ככם 1000 פעמים, וברך אתכם כאשר דיבר לכם, ונזכה לגאולה ולישועה ולבניין בית המקדש מהרה בימינו. אמן. ברוכים תהיו, אתם צדיקים, טובים, השם ישמור וברכה. אמן. אמן. נדליק נר צדיקים. רק יביאו מים, כי זה הכל שמן. מים, או מים. הוא שם מים, מה שם. יש שם זהו. יש מים ומים? יש. רבי רמי צדיק, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, הקדוש ברוך הוא ייתן לך ישועה, ניסים ונפלאות, ואיפה שתפנה תשכיל ונצליח. אמן. רפואה וחיים, שמחה ויציל אותך מכל רע. אמן. צדיק, השם ישמור אותך. אמן. השם יברך אתכם צדיקים. לא בפה, לא לכבות בפה. ככה. מי כבודו רוצה לכבד? לכבוד מי שלא רוצה לכבד. לכבד כבודו מי שלא. כולם מכבדים. הרב. סקי. אילן. Vas-y. השם יברך אתכם צדיק. זכות רבי שמעון בר יוחאי יגן בעלכם צדיק. הצלחה וברכה ושמחה וישועה וכל הטוב. Venez un par un, ne bousculez pas, ne pas faire les noms. Même si le Rav il a demandé, je préfère que ce soit quelqu'un. Un par un. Pour allumer un par un. Vas-y. Et
Un par un, s'il vous plaît, comme ça, il n'y a pas de... Ouais. Amen. On va allumer là, laisse-nous déjà. Un par un, un par un. Amen. D'accord, voilà, c'est ça. Amen. כן, היה לך. היה לך.
Ça a été parfait. Ça a été Binyamin. תן למעלה בפינה. רבי שמעון J'allume à la maison. Dans tous les groupes. Allume à la maison. Allume à la maison. כמה מקומות יש? יש שלוש מקומות. כן. מה? כמה מקומות יש? יש שלוש מקומות. כן.